אז אני שמחה לפתוח את השולחן העגול הזה בעניין היבטים בפתיחת ההליכים בתקנות החדשות. עברתי השבוע על תקצירי המאמרים, ראיתי איך כל אחד מהמשתתפים, החוקרים, העיר את הנושא באמת בזוויות אחרות, שונות, מעניינות, משל עצמו. מצאתי בכל זאת קו מחבר אחד בין כל הרעיונות במאמרים. כולם עוסקים, לפעמים אפילו בלי להגיד את זה, במידע. בזרימת מידע, בגילוי, באינפורמציה, באסימטריה אינפורמטיבית, במתי ובאיך הצדדים צריכים בכלל להיפגש, לדבר, לגלות, להחליף מידע. למעשה אפשר לבחון בכלל את כל תקנה, את כל התקנות החדשות, בהתאם ליחס שלהם למידע ולגילוי. האם כמו בשיטה האדברסרית, הקלפים מוחזקים ממש קרוב לחזה, בלי שבעצם אנחנו לא מגלים כלום ובתחבולות תעשה לך מלחמה, או שמה בכלל, כמו שנדמה לכולנו, אנחנו בשיטה אינקוויזיטורית, ששם המידע זורם בכל השלבים של ההליך, כשהכל בא בעצם לשרת צדק ויעילות. הדוברים שלנו יחדדו את הסוגיות ויתנו לנו בטח נקודות רבות אחרות למחשבה. אז ראשון הדוברים, דוקטור אסף טבקה מהפקולטה למשפטים במסלול האקדמי של המכללה למינהל. קדימה אסף, תן לנו מידע, יש לך 7 דקות. 7 דקות למידע. שלום, אחר הצהריים טובים, תודה על ההזמנה. כנס מהסוג הזה הוא באמת דבר מבורך, משום שהוא מאפשר לנו לחשוב באופן עמוק יותר ולקבל פרספקטיבה רחבה יותר על נושא חדש וחשוב מאוד שיש בו דוקטור פינגלשטיין משום מהפכה של ממש. אני אנסה בדקות הספורות שיש לי למפות את, כפי שאפשר לראות, את הפרדיגמה של הכניסה להליך בסדר הדין האזרחי, ואני עושה את זה כחלק מניסיון רחב יותר, חלק מפרויקט מחקרי רחב יותר, שבמסגרתו אני לוקח את ההליך האזרחי החדש כולו, מחלק אותו למעשה לשלושה חלקים. חלק הראשון הוא השלב של הכניסה להליך, חלק השני הוא השלב של ההליכים המקדמיים, והחלק השלישי הוא החלק של הערעור. ואני מנסה לחשוב במסגרת הפרויקט הרחב הזה, שאני אציג לכם ממש את מקצתו עכשיו, אני מנסה לחשוב על צורת המחשבה, אפרופו את דבריו של כבוד הנשיא, ועל האופן שבו הערכים החדשים מקבלים ביטוי בתוך הקונסטלציה הדיונית החדשה. אז אני חושב שהדבר הראשון שצריך להגיד בנוגע לתקנות החדשות, התחיל בכך הדובר הקודם, ודאי יעשו זאת גם הדוברים אחריי, זה לנסות ולהבין את החשיבות הגדולה של התקנות החדשות. להבדיל מהתקנות הוותיקות שהיו בנויות טלאי על טלאי, נדבך על נדבך על נדבך, תיקון על תיקון על תיקון, כאן יש ניסיון לייצר תמונת מצב, קודם כל ערכית הייתי אומר, שיוצקים לתוכה את הכלים, את האמצעים, את האינסטרומנטים שבאמצעותם אפשר באמת ליישם, לבטא, להציג את אותם ערכים. וכשאנחנו חושבים על התקנות החדשות, התקנות החדשות אולי הדבר הראשון שהן מנסות לעשות זה להעניק גם למתדיינים וגם למערכת, כלומר גם במבט המוסדי, איזו תמונה שלמה, איזו תמונה כוללת. הניסיון הזה בהקשר הנוכחי מקבל ביטוי כשאנחנו עוסקים בכניסה להליך בשני מערכים או בשתי זירות דיוניות. הזירה הראשונה היא הזירה, למעשה הראשונה בזמן, היא הזירה שנוגעת לכתבי הטענות, והזירה השנייה היא הזירה שמגיעה מיד אחריה, והיא הזירה שעוסקת בהליכים המקדמיים ולמעשה בכל מה שעוטף את ההליכים המקדמיים האלה. אז דקות ספורות ביחס לכל אחד מהמערכים האלה כדי להבין את הפרדיגמה של התקנות החדשות ביחס לכניסה הזאת לתוך ההליך ואיך הדברים מקבלים ביטוי גם במובן הערכי. כלומר, איך התקנות באמת מבקשות להשתמש בכלים מסוימים על מנת להגיע לתוצאות לא רק דיוניות, אלא קודם כל חברתיות מסוג מסוים. אז כשאנחנו מדברים על כתבי הטענות, למעשה השלב הראשון בכניסה להליך האזרחי, אולי אחד הדברים הבולטים הראשונים למעשה שבולטים מאוד בתוך התקנות החדשות זו ההסדרה ההדוקה, הייתי אומר, הקשיחה של מסמכי היסוד בהליך. זה לא היה קיים בתקנות הוותיקות. בתקנות הוותיקות, אלו שזוכרים, זה היה קיים אך ורק בקונסטלציה של מוסד הערעור. בערעור, בתקנות הוותיקות, נכתב שיש להגיש את הערעור, את בקשת רשות הערעור, את עיקרי הטיעון וכולי, בצורה תמציתית.
ונשפח לא מעט דיו ונשברו לא מעט קולמוסים בנוגע לשאלה מה זה אומר בצורה תמציתית. אני לפני הכנס בדקתי באופן ממש מדגמי כמה שניות, מצאתי עשרות פסקי דין שבהם התגוששו הצדדים ובית המשפט נאלץ להיכנס לתוך זירת ההתגוששות בנוגע לשאלה מה זה אומר בצורה תמציתית. זה לא עתיד לקרות יותר, משום שהתקנות החדשות מייצרות הסדרה בשלושה מישורים. קודם כל במישור המבנה של כתבי הטענות, כתבי הטענות יהיו בנויים בצורה קבועה, אחידה וקשיחה, לא ניתן או לפחות לא אמורים לסטות ימינה ושמאלה מהמבנה הזה. שנית, בנוגע להיקף, ההיקף הוא תחום ולמעשה לא ניתן לסטות גם ממנו, וגם כמובן לגבי התוכן, זאת מהפכה כשחושבים על הדיון האזרחי בישראל. בסוגריים אני אגיד, אלו מכם שיקראו את המאמרים שלי שעוסקים בעניין, יראו שכשמסתכלים על זה בצורה השוואתית, לא המצאנו שום דבר. כלומר, הקונסטלציה הזאת קיימת בעולם, היא קיימת בארצות הברית, בכמה וכמה מדינות, גם במישור הפדרלי, קיימת בקנדה, קיימת באוסטרליה, קיימת באנגליה, זה קיים בכמה וכמה מדינות בעולם ההסדרה הזאת, אבל ללא ספק במישור הישראלי, יש כאן חידוש משמעותי מאוד, שמתחיל לבשר על אותו רעיון שהתחלתי לרמוז לגביו, והוא בבסיס ערכי. עוד רגע נגיע אליו. הנה אלמנט שני חשוב, שנוגע להיבט הזה שעוסק במערך כתבי הטענות. כפי שאנחנו יודעים, כשאנחנו חושבים על משטרים של כתבי טענות בעולם, אנחנו יכולים להבחין בין כתבי טענות מיידעים ובין כתבי טענות מפורטים. כתבי טענות מפורטים הם כתבי טענות שדורשים מבעלי הדין לא מעט עבודה לפני שהם מגישים את אותם כתבי טענות, ולכן גם מקשים על לא מעט בעלי דין, בוודאי החלשים שבהם להיכנס לתוך ההליך האזרחי. כתבי טענות מיידעים הם כתבי טענות שכל מה שהם עושים זה להציג בקצרה את מערכת היחסים שבין הצדדים, את העילה, את הסעד, את האלמנטים הבסיסיים שמאפשרים באמת את הכניסה לתוך ההליך. אחד המאפיינים של התקנות הוותיקות היה שדובר היה באופן מובהק במערך שיישם או ביטא, הייתי אומר, כתבי טענות מיידעים, והתקנות החדשות מעמיקות, הייתי אומר, את המשטר מהסוג הזה. אלו שזוכרים את תקנות 77, 78, 79 בתקנות הוותיקות, שעסקו בטענות תרמית, זדון, כל האלמנטים האלה, אין להן מקבילות בתקנות החדשות. זה אומר התקנות החדשות חושבות במונחים של כתבי טענות מיידעים. לאמור שהקונסטלציה הזו אמורה א', לאפשר כניסה רחבה יותר לתוך ההליך, ב', להקשות בצורה משמעותית על סילוק על הסף. סילוק על הסף יהיה הרבה יותר קשה, נוכח הכניסה הקלה יותר לתוך ההליך. הנה אלמנט שלישי חשוב. שוב, נוכח ביטול של לא מעט תקנות שעוסקות באופן שבו צריך ליישם את כתב הטענות, כמו גם ההסדרה הקשיחה של המבנה, של ההיקף ושל התוכן, הנחת המוצא של התקנות החדשות, והתקנות החדשות עושות את זה גם ברמה הדקלרטיבית, אבל גם ממש הלכה למעשה בקביעה אופרטיבית, היא שאפשר וצריך להתמקד בליבת הפלוגתה, ובית המשפט מקבל כלים אופרטיביים להפעיל סנקציות על צדדים שלא עושים זאת, כלומר שלא מתמקדים בלב הפלוגתה, ולמעשה זולגים לצדדים ולא מאפשרים לבית המשפט לממש את התכלית, והיא ניהול ההליך. דבר נוסף, חשוב מאוד, שינוי מאוד משמעותי בכתבי הטענות בסדר הדין החדש, כל השאלה שעוסקת במיצוי עילות ומיצוי סעדים, צומצם באופן דרמטי שיקול הדעת של התובע ביחס לכך, אלו שזוכרים ודאי את היכולת של התובע להגיש כנגד הנתבע כמה תביעות בגין כל עילה. הדבר הזה לא יכול להתקיים עוד בתקנות החדשות, יש לנו עוד כמה וכמה שינויים, אבל שוב אנחנו יכולים כבר להתחיל ולהבין מה החזון או מה הדרך או מה הרצון של התקנות החדשות. אנחנו יכולים כבר לראות, ועוד רגע אנחנו נראה את אותו רעיון שמקבל ביטוי וחיזוק גם במישור השני של הדברים, אנחנו יכולים לראות כרסום מאוד משמעותי בהיבט האדברסרי, וחיזוק מאוד מאוד משמעותי של ההיבט האינקוויזיטורי בתוך ההליך. זה היה במישור אחד, המישור של כתבי הטענות. הנה המישור השני, המישור של ההליכים המקדמיים. איך אני מבחינת זמנים? יושבת הראש, בסדר.
אז כשמדובר בהליכים המקדמיים, שוב אנחנו רואים את התקנות החדשות פועלות באמצעות אותה תנועת מלקחיים. מהצד האחד, שינויים מאוד משמעותיים שנוגעים לרצון הזה לחזק את הניהול השיפוטי ולמעשה את את ההיבטים האינקוויזיטוריים, וכמובן מהצד השני, לצמצם את ההיבטים האדברסריים. במקביל, כאשר יש איזה אלמנט שנתפס בעיני מתקין התקנות החדשות ככזה שמשרת את המטרות הללו בתקנות הוותיקות, הוא מותיר את המנגנון הזה על כנו ומרחיב אותו ומעמיק אותו. הנה הדוגמאות המרכזיות בתקנות החדשות. הנה למשל אלמנט שכבוד הנשיא דיבר עליו, חיוב הצדדים בקיום הליך מקדמי. זה חידוש, זה לא קיים, לא היה קיים בתקנות סדר הדין האזרחי הוותיקות. בסוגריים אני אגיד, אלו שיקראו את המאמרים יראו שזה קיים בקונסטלציה כזו או אחרת בעולם, זה קיים בארצות הברית, במישור הפדרלי, זה קיים בקנדה, זה קיים באוסטרליה, זה קיים בכמה וכמה מקומות בעולם, אבל בישראל הדבר לא היה קיים, ועכשיו הוא בגדר חובה. כלומר, תשימו לב, מרחב שיקול הדעת ומרחב החירות של הצדדים להליך מצטמצם בצורה משמעותית. הנה עוד דוגמה חשובה. הליך המהות כבר התקיים בתקנות הוותיקות, אבל עכשיו הוא עתיד להתקיים בקונסטלציה הרבה יותר נרחבת. הוא עתיד להתקיים בקונסטלציה נרחבת בשלושה מישורים שונים. קודם כל לגבי סמכותו של המגשר, שהורחבה בתקנות. שנית לגבי סוג התביעות, בעבר זה היה בתביעות מעל 75 אלף שקלים, היום זה בתביעות מעל 40 אלף שקלים, כלומר הרבה יותר תביעות יידונו ויתחילו למעשה באמצעות הליך מהות. שלישית, בעבר לא כל בתי משפט השלום עסקו במהות, והיום התקנות אומרות באופן מפורש שכל בתי משפט השלום יפעילו למעשה הליך מהות. הנה אנחנו יכולים לראות הרחבה של אותו מנגנון, ושוב צמצום שיקול הדעת של הצדדים. כשאנחנו עוסקים בצמצום שיקול הדעת ומרחב הפעולה של הצדדים, הצד השני של המטבע הוא כמובן הרחבת הסמכות של בית המשפט, וההרחבה הזאת מתקיימת בשלב הנוכחי, בקונסטלציה של ההליכים המקדמיים, בכמה מישורים הייתי אומר. קודם כל, במישור שעוסק באיחוד ובתיקון תובענות. גם על פי התקנות הוותיקות, לבית המשפט הייתה סמכות ודי נרחבת לאחד ולתקן תובענות, אבל התקנות החדשות, it's a different ball game, זה דבר חדש לגמרי. התקנות החדשות אומרות למעשה שלבית המשפט יש סמכות מאוד נרחבת לאחד, לתקן תובענות על פי שיקול דעתו הבלעדי. אם אנחנו מסתכלים על ברחל ביתך הקטנה ממש על הניסוחים שם, אנחנו נראה שלהבדיל מבעבר, לא מדובר עוד בשאלות דומות מבחינה משפטית או עובדתית, אלא במצב שבו בית המשפט רואה לנכון לאחד. כלומר, מרחב שיקול הדעת של בית המשפט בנוגע לאיחוד ולתיקון תובענות, מורחב משמעותית בתקנות הללו, כנ"ל בנוגע לסילוק תובענות על הסף. כבר בתקנות הוותיקות הייתה סמכות כזו והייתה סמכות יחסית נרחבת, אבל שוב התקנות החדשות מרחיבות בצורה משמעותית. יש תקנת משנה מפורשת שעוסקת בעילת סל. כל פעם שבית המשפט יראה לנכון, שנכון בקונסטלציה הנוכחית לסלק, הוא רשאי לסלק, אומרות התקנות באופן מפורש. שוב אם כן, העמקת הסמכות, הרחבת שיקול הדעת השיפוטי בהקשר הזה. בקשות ביניים. בעבר מרחב שיקול הדעת של הצדדים בנוגע לבקשות ביניים היה יחסית נרחב. היום הוא יחסית מצומצם, והוא יחסית מצומצם בכמה וכמה מישורים. הוא יחסית מצומצם בנוגע לשלב דיונים מסוים. הם צריכים להגיש את הבקשות בזמן מסוים, במקום מסוים, כלומר על ציר הזמן במקום מסוים, בשלב דיוני כלשהו. יש דרך מסוימת להגיש את הבקשות, רשימת הבקשות. כלומר, שוב מצטמצם ומוגבל שיקול הדעת. כנ"ל החלפת המידע בין הצדדים. בעבר נדרש היה לעשות זאת באופן יזום, כאשר מרחב שיקול הדעת של הצדדים היה נרחב. היום, כפי שאנחנו יודעים, האלמנט הזה מצטמצם משמעותית. למשל, אנחנו יכולים לראות את הצמצום שנוגע למספר השאלות שיכולות להופיע בשאלון. זה לא היה קיים בעבר, וזה מופיע כעת.
וכמובן, הנקודה האחרונה, אין לי זמן, אבל אני רק אומר חצי מילה, סמכותו של בית המשפט בקדם המשפט תמיד הייתה רחבה. אבל עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על התקנה, אם זיכרוני לא מטעה אותי, תקנה 63 החדשה, אנחנו רואים רשימה אינסופית של סמכויות. כלומר, הסמכות של בית המשפט, גם בכל הנוגע לניהול קדם המשפט, הורחבה באופן משמעותי מאוד, ולמעשה משלימה את המנגנון הזה שעוסק בכרסום משמעותי מאוד של היסודות האדברסריים והרחבה רבתי של היסודות האינקוויזיטוריים. אין לי יותר מדי זמן לומר מה המשמעויות של כל האלמנטים האלה. תאלצו לקרוא את המאמרים. אני רק אומר חצי מילה בנוגע לפער הזה שבין המשפט בספרים והמשפט בפעולה. התקנות על הנייר הן ללא ספק התקדמות מאוד משמעותית לקראת הליך שיפוטי יעיל, נכון, קצר, צודק יותר, פשוט יותר, זול יותר, אבל השאלה האמיתית היא לא מה נותר על הנייר. השאלה האמיתית זה עד כמה באמת זה ייאכף. אם ההוראות האלה ייאכפו הלכה למעשה, ההליך צפוי להשתנות דרמטית. וכמו שאני מראה במאמר, הוא צפוי להשתנות לא רק בקונסטלציה של בעלי הדין והניהול השיפוטי, הוא עשוי גם לייצר מנגנון, והנה אני חוזר לנקודת ההתחלה, מנגנון שלם שבמסגרתו אפשר להתחיל ולחשוב מחדש על אותם ערכים, על אותם ערכים חברתיים שאפשר להתחיל וליישם, לבטא ולייצג אותם באמצעות תקנות סדר הדין האזרחי. תודה רבה. תודה לדוקטור טאבקה. אנחנו רואים פה תופעה חדשה של מרצים צעירים עם ברק בעיניים מסדר דין אזרחי, זה לכשעצמו מצריך כנס. אני ממש שמחה להזמין את חברי עורך דין מנשה כהן מהפקולטה למשפטים פה בקריה האקדמית, שהוא גם ראש המוסד לבוררות עסקית ומרצה מבוקש בצורה יוצאת דופן פה בקריה האקדמית. תכף תראו בעצמכם. אחר צהריים טובים. הערה לדברי הנשיא גרוניס על תקנה 5 וחלוקת ה משאבים ולא דין פרוטה כדין מאה, אז אני אזכיר פסק דין אחר מ-2007, פסק דין בובליל נגד אינדיג של הנשיא גרוניס, שכבר אז קבע שבית המשפט אחראי לכלל המדיינים, ויתרה מכך שבהתנגשות בין האינטרס הפרטי של המדיינים בסכסוך ספציפי לאינטרס הציבורי של כלל המדיינים, חובה על בית המשפט להעדיף את האינטרס הציבורי של כלל המדיינים. וזה היה לפני 14 שנה, אז כנראה כבר אז כתבת תקנות, אבל כנראה צריכים לכתוב את התקנות כדי שזה, מקווה שזה אכן יקרה. שלושה עניינים לתקנות החדשות בכל מה שנוגע ליישוב סכסוכים ולהליכים מקדמיים. ראשית, התקנות החדשות ממש דוחפות לסיים את התיקים ולהוציא אותם מהמערכת בשלב מוקדם ככל האפשר, עוד לפני שהשופט קורא את כתבי הטענות, או כמו שנוהג לומר אחד הדוברים פה בכנס, להרוג אותם עוד שהם קטנים, לא את הצדדים, את התיקים. והרעיון הוא, אם מסתכלים, שאנחנו לוקחים את, למשל, זה בא לידי ביטוי גם בדיון המקדמי, שאנחנו רואים תוך 30 יום מכתבי הטענות, אנחנו צריכים כבר להיפגש ולנהל דיון מקדמי, או שיח מקדמי, ואחר כך פגישת המהות שבאה מיד בסמוך לאחר מכן. זה דבר אחד. עניין שני, חלק מהרפורמה, כחלק מהרפורמה, התקנות החדשות מאמצות רבים מהערכים ואבני היסוד של המנגנונים החלופיים ליישוב סכסוכים בכלל ובוררות בפרט. אנחנו רואים מושגים כמו פתרון צודק, כמו הליך יעיל ומהיר, עניינים שכמעט לא בזכרם בתקנות התקנות הישנות, והם מופיעים כמה וכמה פעמים בתקנות החדשות. אז אפשר לומר בבדיחות הדעת שאולי מתקיני התקנות ראו לנגד עיניהם הליך לא מי יודע מה שמתנהל בבית המשפט, לא מספיק יעיל, אולי צריך לשפר, ולקחו אולי כמה עניינים מההליכים האלטרנטיביים. דרך אגב, גם כבר באז בספרות, מאז ומעולם, דיברו על כך שראוי להכיל את העניינים האלה בסדרי דין אזרחיים, בבתי משפט. אבל מעבר לזה,
אנחנו רואים, אני רואה בהליכים החדשים תנועה טקטונית של ההליך האזרחי על הספקטרום ממצב של דיון והכרעה בין זכויות משפטיות, שתמיד אנחנו מלמדים ששופטים אחרים בין זכויות משפטיות, לבין מצב ששופט עכשיו צריך למצוא את הפתרון הצודק, הראוי, ואת זה הוא צריך לעשות במהירות וביעילות ותוך התחשבות בזמנם של כלל המדיינים. זה שינוי דרמטי. בעניין שלישי, תקנות הדין האזרחי החדשות מאמצות בפעם הראשונה באופן מלא את המודל של בית משפט רב דלתות, את המלטי-דור קורט-האוס, שלמעשה מאפשר לצדדים לבחור מגוון של מנגנונים שהמערכת מעמידה לרשותם. ואנחנו רואים לרשות הצדדים עומדים כל רצף ההליכים, החל ממסע ומתן ישיר וחופשי באמצעות הדיון המקדמי, דרך הגישור שאנחנו רואים אותו בפגישת המהות, עבור בבוררות שאנחנו רואים אותו גם בדיון המקדמי, גם בפגישת המהות, היום בפגישת המהות מגשר יכול גם להמליץ על פנייה לבוררות, מה שלא היה כן בתקנות הישנות 99א רבתי ואילך. אנחנו רואים את הפנייה לבוררות גם באמצעות העוזר המשפטי וגם באמצעות קדם המשפט, חלק מהרחבת התקנות בקדם המשפט שלא היה בתקנות הישנות, וכמובן 79א וההליך הרגיל בבית המשפט. את כל זה הצדדים יכולים לבחור. שתבואו ותגידו, רגע, מה פתאום? זה בכלל לא בחירה. כי למעשה התקנות החדשות מחייבות את הצדדים להשתתף בהליכים המקדמיים האלה. אז איפה פה הבחירה? אז דווקא כן. אמנם יש חיוב של השתתפות בדיון המקדמי ובגישת המהות, אבל מי שבוחר את לנהל את ההליך הם אך ורק הצדדים, כי סעיף 79 א' רבתי, ב' רבתי וג' רבתי לחוק בתי המשפט של המסע ומתן, של הבורות והגישור, נשארו כפי שהם. בהם אף אחד לא נגע. והם כמובן חלים, כי זה גם חקיקה ראשית, והם מחייבים את הסכמת הצדדים. והרעיון של בחירת הצדדים, של האוטונומיה של הצדדים, היא למעשה הופכת אותם להיות חלק פעיל מהתהליך המשפטי, להיות מעורבים, engagement, בהחלטות המרכזיות של איזה הליך הכי מתאים להם, ובכך אנחנו מחזקים את האמון של המדיינים במערכת המשפט. כי למעשה הצדדים נכנסים למין לובי מבואה, והם יכולים לבחור, יש דלת שכתוב עליה מסע ומתן, ודלת שכתוב עליה גישור, ודלת שכתוב עליה בוררות, ודלת שכתוב עליה 79א, וכמובן ההליך של בית המשפט, והצדדים בוחרים. והגישה הזאת של בית משפט רב דלתות, היא לא רואה באותם הליכים של מסע ומתן וגישור בוררות, כי הליכים חלופיים, מנגנונים חלופיים ליישוב הסכסוך, אלא דווקא מנגנונים משלימים לבית המשפט. כי הרעיון של בית משפט רב דלתות, ולקבץ תחת קורת גג אחת את כל ההליכים שאנחנו מכירים שהם רלוונטיים לצדדים, והצדדים בוחרים את ההליך המתאים להם ביותר, ובאופן טבעי האכסניה הציבורית הראויה ביותר לשמש מרכז לאותם הליכים הוא בית המשפט. ולסיום, נרצה איזשהו מודל לסינכרוניזציה של ההליכים המקדמיים. אפשר לומר המון על ההליכים המקדמיים, גם על פגישת מהות ועל הדיון המקדמי והקשר ביניהם, אבל הועיל וזמננו מוגבל, אז אני אגיד דבר אחד, שהדיון המקדמי מתקיים בשלב הכי בעייתי והכי טעון בין הצדדים, מיד אחרי שהם הגישו את כתב הטענות והם הטיחו האשמות זה בזה, וכבר הם נדרשים להיפגש בלי גורם מתווך ולהגיע להסכמות. ותוסיפו על זה את העובדה שמחקרים מלמדים שצדדים בסכסוך מטבע הדברים נוהגים לחשוב בצורה תחרותית, אופוזיציונית, שבה כל הצעה שצד אחד יציע לי, אני כנראה אחשוב, כנראה סיבה לכך, ואני אתנגד לכך. והנה אנחנו באנומליה, שפועלת בניגוד לאינטרסים של הצדדים עצמם. במיוחד שאין לצדדים איזשהו גורם אובייקטיבי חיצוני שיכול לתווך, לקשר ולהביא את הצדדים לאיזשהם הסכמות. כלומר, צריך מודל של התערבות אקסטרנית מצד גורם הוגן, נטול פניות, אמין, מאימן עם יושרה, שיוכל באמת לנווט את הצדדים למסלול הנכון. והמסלול הזה יכול להיות גישור, בוררות, או כל הליך אחר, גשבור, שיש לא מעט כאלה, כל הליך אחר שיכול ליישב בצורה מטייבית את הסכסוך, וגם לנהל הליך בבית משפט הוא הליך אופציה לגיטימית בהחלט, אם זו האופציה המתאימה ביותר לצדדים.
ואנחנו במוסד לבוררות עסקית, כמוסד ציבורי, פתחנו את שערי המוסד לכל המתדיינים החפצים לקיים דיון מקדמי אצלנו ללא תשלום, שבמידת הצערנו באמת בואו תיישבו את הסכסוכים, במידת הצורך גם נסייע להם לבחור את ההליך האופטימלי עבורם, ואני מקווה שבכך אנחנו נגשים את החזון של מתקיני התקנות כדי לסיים כמה שיותר סכסוכים, כמה שיותר מהר, בדרך הראויה והטובה ביותר. תודה רבה. תודה, עורך דין כהן. אז נעבור למרצה נוסף בקריה האקדמית, דוקטור חנן מנדל, שהוא אלוף הדקויות בסדר דין אזרחי. תכף תראו. עוד רגע כולם יראו את המצגת כאן בבית. אני רוצה להגיד שזה כנס היברידי. אנחנו באולם מלא פה, ועוד כמעט 100 משתתפים קודם היו בזום, ואנחנו מחלקים לכן את הקשב בין פה לשם, וגם האלה בבית, האנשים בבית עוד רגע יראו את המצגת. אז המצגת, אני מתחיל בנקודה שמקורה במדרש מפורסם על נוח, שנוח היה, תודה. שנוח לפני המבול היה עסוק בגידול ארזים, נטע עצי ארזים בשביל המבול אחר כך, וכל האנשים שאלו אותו, ארזים אלו מה הם, למה אתה לוקח את הארזים, הוא אמר להם אתם תראו עוד יהיה צריך את זה, וכך זה המשיך, אתם תראו עוד יהיה צריך את זה, עד שבסוף הדבר באמת הגיע המבול והיה צריך את זה. אבל אני לא מתייחס לדיון האזרחי כמו אל מבול, אבל התכונה הזאת, הרעיון הזה של הכנה שנדרשת להליך, היא מאוד משמעותית ברפורמה, בתקנות החדשות שנמצאות. וזו נקודה מעניינת. מנשה דיבר קודם על האימוץ של ערכים מתחום היישוב הסכסוכים החלופי, והנקודה הזאת של תמרוץ הצדדים לעבור להליכים חלופיים היא אכן מאוד מאוד בולטת בתקנות, וטוב שכך. אבל אני בוחר לדבר על משהו אחר. מול הערך הזה שמופיע בתקנות, בשלבים האחרים של ההליך יש גם ערך נוסף שהתקנות מקדמות, וזה התכוננות טובה יותר, הכנה טובה יותר של הצדדים לקראת הדיון. ובמידה רבה בהרבה מאוד מקרים, שתי המטרות האלה, אפשרות א' להוציא את הצדדים להליכים חלופיים, אפשרות ב' שהצדדים יתכוננו בצורה יותר טובה לדיון בבית המשפט, יכולות לפגוע אחת בשנייה. להתנגש. המטרות האלה לא פועלות תמיד בצורה אחת. את המוקד של תשומת הלב שלי, אני רוצה להפנות לנושא של הפאנל שלנו, שריב מנחה עומד בראשו, והוא אותו טווח זמן שבין כתבי הטענות לבין קדם המשפט. קדם המשפט היה גם קודם, כתבי הטענות גם הם היו קודם, אבל בעצם בכל הדברים שקורים באותו טווח זמן, יש לנו ערימה של הליכים חדשים שמטרתם גם להוביל את הצדדים החוצה, אבל גם להכין את הדיון בצורה יותר טובה. אז אפשר לספור 6 מנגנונים חדשים, בחלקם חדשים, חלקם היו קיים קודם, אבל כמו שהוזכר פה קודם, הורחבו בצורה משמעותית, שמטרתם להכין את הדיון בצורה יותר טובה. קודם כל, הראשון מתוכם לא ספור במסגרת הזאת, כי הוא לא בתווך הזה, הוא כמובן כתבי הטענות עצמם. בקטע שהקראתי מתוך ההחלטה של הנשיא גרוניס, אז בעצם הובא הדבר, אבל גם שמסתכלים על דברי ההסבר לתקנות החדשות, מדברים על זה, אנחנו מקצרים ומגבילים את האורך של כתבי הטענות, כדי לגרום לצדדים לחשוב איזה טענות יותר חשובות. במצב חדש שבו הצדדים לא יכולים להעלות את כל טענותיהם מהגורב ומהיקב בכתב הטענות, הם נאלצים לבחור את הדברים החשובים יותר. זה נכון יותר להכנת הדיון. בעבר הייתה פרקטיקה של הוספת כל מיני טיעונים כמו מסך עשן, שמטרתו להוביל את בית המשפט החוצה מהבנת העניין,
כמובן בדרך גם להרוג את הצד השני, להעלות את העלויות של ההליך, ללכת לכיוון של ראיות שלא נדרשות, ואם באמת יקפידו, ויש כבר ניצנים של הקפדה בנושא הזה, על כתבי טענות מוגבלים, אנחנו נוכל לראות שהצדדים מתומרצים לדרג את הטענות שלהם ולמקד אותם. אז זה כאמור מחוץ לסיפור. אבל ששת ההליכים שנמצאים באותו תווך של זמן חדש, תווך משמעותי, דרך אגב, הוא לוקח כמה חודשים, בין כתבי הטענות לבין קדם המשפט, גם הם משנים את העניין. הראשון בהם הוא ההליך החדש, שמה שאנחנו רואים בעיקר זה שלא יודעים איך לאכול אותו. במקרה הזה התקנות שהן די עמומות ומקצרות, לא מספקות המון נתונים לגבי מה יהיה אותו דיון מקדמי, אבל בדיון המקדמי הזה, אם סופרים את מה שהתקנות אומרות שצריך לעשות, אז צריך לעשות חמישה דברים. צריך שהצדדים ביניהם ידונו על הליכים חלופיים, זה קשור למטרה של להעיף החוצה. צריך שהצדדים ידברו ביניהם על החלפת שאלונים ומסמכים, שדרך אגב, במקרה הזה המידע הזורם מהצדדים בינם לבין עצמם, אני מזכיר בשלב הזה הוא לא זורם מבית המשפט בכלל, המידע הזה יכול להביא את הצדדים לא רק להכין את ההליך בצורה יותר טובה, אלא גם לטוש את ההליך, מכיוון שברגע שהם רואים את מצבם ויודעים את מצבם לעומת המצב של הצד השני, יש יותר סיכוי שהם מסכימו לפשרה או ירצו ללכת מההליך ולא להגיע לבית המשפט. יש דיון על מומחים, שללא ספק, זה הדבר הרביעי, ללא ספק דבר שמקדם את הדיון, למרות שהוא מעוצב בצורה קצת מרושלת, כלומר, הצדדים יכולים לדבר ביניהם, יכולים גם לא להחליט, ובעצם גם בית המשפט בסופו של דבר צריך להחליט אם יהיה מומחה מטעם בית המשפט, אז כל הדבר הזה לא באמת מביא להכנה טובה יותר, רק לדיבור על זה, אבל הנקודה אולי הכי חשובה שהשתנתה, פלוגתאות, רשימת פלוגתאות, הייתה לנו גם פעם, היו עושים את זה בקדם המשפט. היום המטרה היא שבדיון המקדמי הצדדים ידברו על רשימת הפלוגתאות. עכשיו כאן מדובר בהכנה ברורה לקראת הדיון. רשימת פלוגתאות ודיבור עליה, אם מדברים על תיאוריות של הליכים חלופיים, זה לא בדיוק הדבר הכי טוב שצריך לעשות. מגשר מנסה להביא את הצדדים להבנה יותר טובה של האינטרסים שלהם, לא של העמדות שלהם, הוא מנסה להבין מה עומד מאחורי זה. כאן רוצים מאיתנו למקד את הפלוגתא המשפטית או העובדתית שבה מדובר, וזה בפגישה בין הצדדים בלי גורם מלווה, בלי גורם שיתווך ביניהם. עכשיו כאן אפשר לשאול בדיוק את השאלה שהעליתי קודם, מהי המטרה? המטרה היא להתכונן לדיון או המטרה היא להעיף את התיקים החוצה? הפלוגתאות יכולות להיות דוגמה בדיוק לחלוקה הזאת, היא גם הצורה שבית המשפט התייחס אליה, להאם הצדדים העלו אותה או לא, האם הצדדים שלחו בטופס שמצוין בתקנות, כל אחד עדכון נפרד, הרי הם לא חייבים להגיש עדכון אחד, יכולים כל אחד להגיש עדכון אחר, איך תייחס בית המשפט למצב שבו שני הצדדים מגישים בעצם רשימת פלוגתאות מתחרה, שונה אחת מהשני? כאן יכולות להיות להחלטות של בית המשפט השפעה, האם באמת המטרה של ההליך הזה, של הדיון המקדמי בכלל וספציפית רשימת הפלוגתאות בתוכו, היא באמת להעיף תיקים החוצה, לגרום לתיקים ללכת להליכים חלופיים, או לעשות דברים אחרים. הדבר הזה קיים גם בהליכים הנוספים שמופיעים כרגע בתרשים, הוא קיים במהות במידה מסוימת, השינוי שנעשה לגבי העובדה שמהות מדבר לא רק על זה, גם משום שיחים באופן כללי, הוא שינוי שצריך לראות איך הוא ייושם, ואיך הוא יפעל בעצם כלפי הצדדים, אבל בסופו של דבר, כלל התהליכים שנמצאים פה, גם התהליכים האחרים שרשומים השאלונים, המסמכים, רשימת העדים והראיות, הם מכוונים בצורה ברורה לכיוון ניהול ההליך, וגם כאשר בית המשפט דואג ומתקין התקנות, דואג להעביר תיקים החוצה, בגלל העומס האדיר שנמצא על בתי המשפט, המטרה של תמרוץ הצדדים להתכונן בצורה טובה יותר ויעילה להליך עצמו בבית המשפט, צריכה להישמר. תודה רבה. תודה חנן. אחרונת הדוברים, דוקטור קרני פרלמן,
דוקטור פרלמן היא מרצה בפקולטה למשפטים במכללה למינהל, מייסדת וראשת המרכז למשפט שיתופי וטיפולי, מחברת הספר יישוב סכסוכים משפט שיתופי וטיפולי, ומכהנת גם כראש הסניף הישראלי של תנועת המשפט הטיפולי העולמית. שכחתי משהו? אם כן, אז תוסיפי. בבקשה. שבע דקות בגן עדן. שבע דקות, נכון. ומומחית לסדה. אז אחר הצהריים טובים לכולם, אני באמת ככה אסקור קצת את המצב מזווית הראייה של יישוב סכסוכים ודבר קצת על הזדמנות שהייתה ואולי שאלת המימוש שלה. אז באמת הרפורמה בתקנות הייתה הזדמנות להתייחס למצב קיים ולהפוך את הדרך של ניהול הסכסוך לכזו איכותית ויעילה יותר. והמצב הקיים הוא בעצם שאותה מהפכה או שינוי תרבותי, אהבתי את המושג, המהפכה כבר התרחשה. אנחנו חיים היום בשיטת משפט בישראל ובארצות אנגלו-אמריקאיות נוספות, שיש בה העדפה ברורה לפתרונות מוסכמים, כולל בפשרות, על פני הכרעה נכפית. הדבר הזה יצר שינוי בתכני התפקיד של השופטים. השופטים היום הם מיישבי סכסוכים באופן רחב הרבה יותר מאשר שופטים כמכריעים בסכסוכים, ושינוי בתפקיד עורכי הדין בהתאמה. אז אני ככה אתייחס לארבע נקודות קצרות ואסקור מה יש וגם מה אין. אז לגבי פגישות המהות, קודמיי קצת התייחסו, נעשה רגע סדר, מה החידושים? החידושים לגבי אותן פגישות, מידע, היכרות ותיאום, שהם בסדר הדין האזרחי, אני מזכירה שיש לנו גם פרויקט של מהות במשפחה, שלהבדיל מהפרויקט הקודם ומה שהיה קבוע בתקנות סדר הדין הקודמות, זה כל בתי משפט שלו מעל 40 אלף שקל, עוד חידוש שטרם מוזכר, האפשרות לקיים את הפגישה בהיוועדות חזותית, חידוש שממש מתאים גם בתקופה שלנו, שנקווה ששלהי הקורונה ולא התחדשותה. מינוי מגשר לפי התמחות, ממש בצורה מסודרת, הטלת הוצאות על אי התייצבות, קודם זה היה ברשות, עכשיו זו חובה, אבל השינוי המהותי ביותר בעיניי הוא באמת הגדרת המטרה. המטרה היום של פגישות המהות לפי הסעיף הכללי היא של בחינת האפשרות ליישב את הסכסוך באמצעות מנגנון חלופי ליישוב הסכסוך. מנגנון חלופי יכול להיות הליכים נרחבים שקיימים היום שונים מגוונים בסדר לפתרון סכסוכים אזרחיים, כולל למשל הליך שעוד לא נזכר כאן, הליך ה-E&E, הערכה מקדמית ניטרלית. רק שכאן יש כמה בעיות. אחת, בעצם הופכים כאן את מגשרי המהות לסוג של שומרי הסף, לסוג של הפקיד החכם הממיין שעליו דיבר פרופסור סנדר במודל שלו של בית המשפט מרובי הדלתות. כלומר, צריך כבר לזכור, וזה יחזור גם אחר כך, מי הגורם הממיין. ואז נשאלות השאלות, האם מגשרי המהות מקבלים הכשרה לדבר הזה? או שהם הובאו ונבחרו כמגשרים על סמך ידע שלהם בגישור, ידע על כלל ההליכים, הרעיון של התאמת הפורום לסכסוך הוא לא אותו דבר. הדבר השני הוא שיש לנו תקנות סותרות. יש תקנה 37א(ג)(ה) למשל מדברת שוב על מנגנון, לעומת זאת תקנה 37ט(3) ואחרות מדברות על החובה של מגשרי המהות לדווח אם הסכימו לגישור או לא. אז כן גישור במובן הצר או כלל ההליכים. הנושא השני
זה באמת הנושא שככה שעלה פה, והוא אחד החידושים המעניינים בתקנות, החובה על עורכי הדין לקיים דיון מקדמי, וכאן קטונתי, אני מסכימה לגמרי לביקורתו של כבוד הנשיא בדימוס גרוניס, השם לא טוב, הדיון המקדמי זה גם דומה מדי לקדם משפט, וגם מרמז על דיון שמתברר בין כותלי בית המשפט, ולא לכך הכוונה. אז קודם כל אנחנו מדברים עכשיו על מדרג של הליכים. לא רציתי ככה להשתמש במצגת, אם מישהו ירצה, אני יכולה רק להראות לכם איך זה נראה. יש לנו לוחות זמנים חופפים, משהו לא מאורגן ומסודר בסיפור הזה ש... בלוח הזמנים שצריך, יוצא פחות או יותר בשלב מסוים זמנים מקבילים, גם להתכנס למהות וגם לקיים את השיח המקדמי הזה. ושוב כאן ישנה השאלה, האם באמת אנחנו צריכים לסמוך רק על הצדדים? ומה אם יש פה קייס שיש לו משמעות חברתית, ציבורית, משפטית תקדימית? האם הצדדים צריכים להיות הגורם הממיין? או שצריך להיות גורם ממיין בבית המשפט? או כל חשיבה על מנגנון כזה שהוא יחליט איזה תיקים לשלוח לאיזה נתיב. אז גם יש קצת חפיפה בין המועדים, ומכאן יעלו שאלות. האם הצדדים שכבר החליטו ללכת לגישור והיו בגישור, עכשיו, והגישור לא הסתיים בהסדר, האם הם צריכים ללכת עוד פעם לפגישת מהות? יש כל מיני שאלות שאינן ברורות. ויש כאן אמות מידה חדשות בכלל לתפקיד עורך הדין שאני ממש מברכת עליהם. אנחנו ממש רואים פה התייחסות ככה בדין לתפקיד עורך הדין פותר הבעיות. אותו עורך הדין שחושב על צרכים ואינטרסים ועל פתרונות שאולי מניבים רווח הדדי, ולא עורך הדין הגלדיאטור שעולה לזירה להיאבק ותופס את הסכסוך כתחרות על משאב מוגבל. אז אני אומרת את כל הדברים האלה כי תכף נגיע לנושא הבא של חובת תום הלב וחובת הגילוי שמוטלת על הצדדים וכמובן בעצם מוטלת על עורכי הדין. אז מדובר פה על דמות חדשה של עורך הדין כי הוא זה שמלווה את הלקוח, יועץ לו וכן יוצא בזה. צריך לקחת בחשבון את ההשלכות האתיות. יש לנו כללי אתיקה של עורכי דין שחוקקו בתקופה שבה התפיסה הלעומתית, האדברסרית, היא זאת שהייתה קיימת. אז איך אנחנו מסתדרים עם חובת הגילוי? ומפה אני עולה למשל, עוברת למשל לנושא השלישי, של חובת תום הלב וחובת הגילוי. הם שזורים גם בהליך גישור, ומעכשיו הם שזורים גם בפרק ד' לתקנות. למשל, תקנה 38ג1 רואה באי גילוי הפרה של הוראת התקנות, וזה מנוסח באופן מאוד כללי. לא גילה לבעל הדין שכנגד מידע שהיה עליו לגלותו, או שפעילותו לא הייתה כנה. אם צד, שכמובן באמצעות עורך דינו, פועל כך, הוא יואנש, כן? יושתו עליו הוצאות. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על פסיקה בהליך הגישור שעוסקת בחובת הגילוי, יש לנו כל הזמן פסיקה שמתחדשת ונותנת תוכן. למשל, אפשר להזכיר את תמ"א 3352-2011 פלונית, שאומנם הוא ניתן בבית משפט לענייני משפחה, זה פסק דין מעניין מאוד של כבוד השופטת גולן תבורי, ששם דובר היה על צדדים שהגיעו להסדר גירושין, כמה חודשים אחר כך התברר שבמקום עבודתו של הבעל לשעבר היה אקזיט. ואז הייתה שאלה, מה הוא היה צריך לגלות במהלך הגישור בין הצדדים, או אם הוא היה צריך לגלות שיש לו אופציות שממש עשויות להניב תוצאה הרבה יותר רחבה ממה שהוא סיפר עליה. ויש דיון שלם בחובת הגילוי, ונקבע שהוא היה צריך לגלות. כלומר, החובות האלה שמוטלות היום על צדדים בגישור,
יגיעו גם לשיח של מה עורכי הדין לצדדים צריכים לגלות בעצם. כן? אז אלו סוגיות מאוד מאוד חשובות שצריך לתת עליהן את הדעת. וככה אני אנצל את הדקות האחרונות שנותרו להגיד מה אולי הפספוס. מה מבחינתי הזדמנות שהוחמצה, אבל אף פעם לא מאוחר מדי. וזה הנושא שלא נקבעו תקנות בנושא של שפיטה הסדרית. יש לנו היום נתונים, החל ממחקר של הרשות השופטת בשנת 2013, למשל על בתי משפט שלום, 88% מכלל התובנות שמוגשות לבתי משפט שלום אינן מתבררות ואינן מסתיימות בהליך שפיטה אדברסרי רב שלבי שסופו בפסק דין מנומק וכולי. הרוב המכריע. זאת אומרת שהפעילות של בתי המשפט לנסות ולקדם פשרות והסדרים היא מאוד מאוד משמעותית. עכשיו אנחנו חוקרים את הנושא ויש מחקרים מחשביים ואנחנו אין בתקנות התייחסות לכל הנושא הזה. יש במערכות בתי המשפט, בכל בתי המשפט, האזרחיים ובעבודה ובמשפחה, בכל הערכאות, פרויקטים שנקראים גישור או פישור שיפוטי. היה מקום להסדיר את העניין הזה. יש לנו למעלה משלוש חוות דעת של נציב תלונות הציבור על שופטים, שקראו להסדיר את הנושא. מה מותר לשופט לעשות, מה אסור. אני מדברת על אותם פרויקטים שנקראו למשל גישור שיפוטי צולב, שבהם תיקים של שופט אחד מועברים לשופט שני, והוא מנסה בעצם להביא את הצדדים לידי הסדר או פשרה, ו... אם זה מגיע מצוין ואם לא זה חוזר לשופט הראשון להכרעה. יש לנו עוד בדוח ועדת רביבי משנת 1999 אזכור להליך שקיים בשיטת המשפט האמריקאית שנקרא settlement conference. כן, אנחנו תרגמנו את זה לוועידת הסדר, לא לישיבת הסדר על המשמעות השונה אצלנו. זה מוסדר, מוסדר בדין האמריקאי, וגם כללי אתיקה מתייחסים לזה, כי גם פה צריך להתאים כללי אתיקה שיפוטית. אז התקנות שותקות, ואני ממש, במאמר שכתבתי, גם בספרי, כבר מ-2015, מבקשים שתהיה התייחסות, ואני חושבת שזה מאוד יעזור לכולם. לשופטים, לאורחי הדין, לציבור. אז סיימתי, אני אגיד משפט אחרון, אני לא אתייחס בהזדמנות אחרת לכל הנושא של התערבות שיפוטית בהסדרי גישור, שיכול להיות שאפשר היה לומר על זה משהו. אני רק אומר שאני לא בטוחה שאנחנו עוברים משיטת משפט אדברסרית לאינקוויזיטורית, ובטח לא דווקא לשיתופית, אבל אנחנו עוברים כחלק מאותו מהלך של ירידת כוחה של הגישה האדברסרית ועליית כוחה של גישה שיתופית יותר, שבאמת מנסה לתת פתרון איכותי ויעיל לצדדים. תודה רבה.